מה אומר כבודו? אומר כך נהגנו. גם אומר חידושי אורייתא משם, תחנן לשם, לא מתייאש, דבר זה משמח את השם יתברך. ישן דבר לא ביד אף אחד אחר. אני לא מבין את הלצדים האלה. איך אתה נעשה? בוא נעשה לא. שם השם נעשה להצליח, והשם עלינו חיים הרביעה. פרשת קדושים, דף שין עין וב. כן, בסדר. ישנו פסוק בתורה, לא תקום ולא תטור את בני עמיך ואהבת לרעך כמוך. אני כבר הרגשתי שקצת הוא דיבר על הנושא הזה, הרב דודי, אבל אין שני נביאים מתנביאים בנבואה אחת, ככה הוא קבלנו בית רבנו, לאבותינו. אבל לפני שאני רוצה לפתוח בנושא הזה של ואהבת לרעך כמוך, הייתי רוצה לעשות לכם איזשהו סדר בדברים. פעם עשיתי את זה, אבל אני רוצה לעשות את זה אולי יותר טוב גם כן עכשיו. ישנו בלבול בציבור. מה זה נקרא ספירת העומר? אתה לפעמים מדבר עם בן אדם. הוא אומר, לא, למה אתה עושה זה? אומר, היום עומר, אסור. עומר זה כאילו זה אבלות. אנשים לא מבינים. חושבים שעומר זה תקופה של אבל. זה לא נכון. אני רוצה לעשות לכם איזה שעושה סדר בדברים, כדי שאנחנו נוכל להבין, ואז יהיה לנו על מה לדבר. ראשית, התורה נתנה לנו, יש לנו מצווה שזה נקרא מנחת העומר, או שזה נקרא עומר תנופה. מה זה העומר התנופה? מה זה מנחת העומר? יש קורבן מנחת ציבור שמביאים אותם מראשית הקציר. תראו לכם, במשך כל התקופה הזו, בתקופת החורף, גדלה תבואה. והתבואה הזו הייתה תבואה מהשעורים, יש גם תבואה מהחיטים. בהתחלה זה השעורים. לפני שבן אדם ייהנה מהתבואה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. לפני שאתה נהנה, איך תגיד תודה לבורא עולם שנתן לך את המתנה הזאת? ואז כשהיה בית המקדש היה קיים, היו יושבים בלשכת הסנהדרין, היו שולחים שניים שלושה אנשים למרגלות ירושלים, זה מוצא, יורדים לשם, ותוקפים עומר. עומר זה מידת נפח, לא כמות, לא הכמות, זה מידת נפח, זה מידה. כמו שיש לך שאה, יש לך קור, יש לך קילו, יש לך שני קילו, אז גם כן עומר זה מידת נפח. לוקחים איזה נפח של עומר, מביאים את זה לבית המקדש, מקריבים את הקורבן, נפלנו, יש תנופה, זה נקרא עומר התנופה. למה הכהן נותנים את זה לכהן? הכהן מוליך ומביא, מעלה ומוריד, עושה תנופה. ושמתם ומקריבים את הקורבן, באותו רגע, זה רבותיי, כל התבואה, כל השעורים שנמצאים בכל הגלקסיה, כל העולם כולו, מותרת בנה, מותר. מורי רבותיי, זה עושים את זה מיד למוחרת השבת. מיד מוצאי שבת, הכוונה זה מוצאי יום טוב של פסח. עוברים כמעט 50 יום, עד שבועות, והקרבתם מנחה חדשה לשם. מנחה חדשה לשם זה כבר מנחת חיטים. שוב פעם, הלשכת הסנהדרין שולחים שניים שלושה אנשים למרגלות ירושלים,
שם המוצא, לוקחים עומר של חיטים, מביאים את הקורבן הזה, מביאים מקריבים לבני השם, ואז כל החיטים שיש בכל העולם כולו, מותרת בהנאה ואתה יכול לאכול. לפני כן, היה אסור לך לאכול מהתבואה הזו. וואחד, זה נקרא וואחד השם. מוריי ורבותיי, זה מצווה אחת. זה נקרא מצוות העומר, מנחת העומר, זה הקורבן העומר, שאי אפשר לאכול תבואה חדשה לפני שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על המנחה הזו שנתן לנו. ברור כשמש? תשאר גם למעשר? מה? לא, לא, זה לא שאר למעשר. זה לפני כן, לפני תבואה חדשה, זה בזמן שבית המקדש היה קיים. אין לנו בית המקדש, האם יהיה מותר לנו לאכול תבואה חדשה? אסור יהיה לנו לאכול תבואה חדשה לפני ט"ז בניסן. חייב לעבור התאריך הזה ט"ז בניסן כדי שאנחנו נאכל תבואה חדשה. לפני זה אסור. בארץ היום כמעט ואין תבואה חדשה כי אנחנו קוצרים במילא רק אחרי ט"ז בניסן. כמעט לא קוצרים לפני כן, קוצרים רק אחרי כן. אז לכן אין לנו את המושג הזה, מה שיש לנו את המושג הזה, תבואה חדשה אולי בארצות והיה בחוץ לארץ. אבל זה המצווה היחידה הראשונה שהתורה ציוותה לנו על מצוות העומר. הבנתם? עומר, אם אני שואל אתכם, שואל אתכם מה זה עומר? עומר זה נפח, מידת נפח שהיו מקריבים בזה להתיר את התבואה החדשה. ברור כשמש? ישנה עוד מצווה, ישנה עוד מצווה. מה המצווה השנייה? התורה אומרת, ספרתם לכם תורת השבת. עכשיו, לעשות ספירת העומר. מה פרו ספירה? אני לא מדגיש את המילת עומר. ספירה, ספור, ממוחרת השבת, כן? עד שבעה שבועות ספור לך. ככה. אז אני שואל את התורה, תגידו לי, ממתי אני אתחיל לספור? אז היא אומרת, היא מצמידה לי. היא לא אומרת לי מתת זין, מליל תת זין. היא לא אומרת לי ככה. היא אומרת לי, מיום הביאכם את עומר התנופה. אתם זוכרים שהיא כאילו אומרת לי ככה התורה. אתה זוכר שאני אמרתי לך לפני כן שיש מצווה ללכת להביא עומר התנופה? אתה זוכר? באיזה תאריך אמרתי לך? ללתת זין, אז מיום הביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תספור. כן, תתחיל לספור שבע שבועות. מאחל חרמש בקמה, כן. תתחיל לספור משם. התורה הצמידה את הספירה למנחת העומר. לכן נקראת ספירת העומר. הספירה בגלל שהדביקה לי את זה, הדביקה את המצווה של הספירה, אין קשר, אין קשר בין העומר לספירה. והקבלה והפנימיות, יש, אם היא הדביקה, ודאי שיש בזה עניינים פנימיים, אבל זה שתי מצוות שונות אחת לשני. שני מצוות שונות, זה מנחת העומר, כמו שהסברתי לכם, וזה מצווה לספור, שבעה שבועות. זה שני מצוות שונות. ברור לכם עד כאן? ברור, יפה. אז לכן אנחנו, כשאנחנו מדברים לספירת העומר, למה אנחנו משתמשים בעומר כאילו להגיד מצוות ספירת העומר? כי התורה היא שהיא הביאה אותנו לידי המצב הזה, שאנחנו נגיד ספירת העומר כיוון שהיא הדביקה. אבל אני מתחיל לספור, זה מתי שאני מביא את מנחת העומר. מוריי ורבותיי, דבר שלישי, בתקופה שלאחר חורבן בית המקדש, בית המקדש השני, ספירת העומר קיבלה צביון של אבלות. בתקופה יותר מאוחרת, קיבלה צביון של אבלות. למה, מה קרה? בגלל האסון שקרה לנו עם התלמידים של רבי עקיבא. מתו 24,000 ב-14
והתורה שהייתה בידם הלכה לנצח, אלמלא רבי עקיבא לימד עדיין עוד חמישה תלמידים, העולם היה שלם. הבנו? זה התקופה של האבלות קרה מועד מאוחר יותר בכלל. עד פחות מ-2,000 שנה. 1900 בערך, משהו כזה, פחות אפילו. קרה האסון הזה. ובאו חכמים, אף על פי שהימים האלה במהותם הם ימי שמחה, על פי הקבלה, הימים האלה הם כמו חול המועד ארוך במינון נמוך. יש לנו חול המועד 7 ימים, מורכז, יש לנו כאן חול המועד 7 שבועות, במינון נמוך. אבל מה נעשה? כיוון שקרה אסון בעם ישראל, קרה טרגדיה גדולה, חכמים קבעו שאכן באמת יהיה ימי אבלות. ואתם יודעים שליהודים יש להם סימני אבלות, כלומר כשהם רוצים להדגיש אבלות, יש להם איך מסמלים את האבלות. לא מתחתנים, לא מסתפרים, לא שומעים מוזיקה, לא כלי מגינה. יש, איך ישנם הלכות, איך להתנהג בענייני אבלות. מוריי רבותיי, לאחר שהקדמתי לכם את ההקדמה הזאת, ברשותכם אני רוצה להיכנס לנושא הזה של תלמידים של רבי עקיבא. הגמרא אומרת, מסכת יבמות דף ס"ב עמוד ב, 12,000 תלמידים היו לו לרבי עקיבא, וכולם מתו פרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. והיה העולם שמים עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ולימדם לרבי מאיר בעל הנס, אנחנו מכירים, ורבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בן שמוע, והם הם העמידו תורה באותה שעה. ככה כתוב בגמרא מסכת יבמות. מוריי רבותיי, אני הולך להציב בפניכם כמה שאלות קשות. כל מקום שמסרתי את השיעור הזה בתקופה האחרונה, אנשים, כל השאלות שאני מציב עכשיו פה, אין אחד שלא היה שאל את עצמו את השאלה הזו. מן הדין, הדבר מתבקש להציב את השאלות הזו. אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מוריי רבותיי, מן הראוי לשאול, למה רבי עקיבא קודם כל בחר את הכלל הזה, את המצווה הזאת? יש בפרשה הזו 51 מצוות. וכל המצוות, בחר ואהבת לרעך כמוך. מה עם השבת? היה אומר, כל השומר את השבת כאילו קיים את כל התורה כולה. למה לא בחר תפילין? יש עוד הרבה מצוות. מה מקופל בתוך המצווה הזאת, ואהבת לרעך כמוך, שהוא בחר לבוא להגיד, זו המצווה שכלל גדול בתורה כולה, נתפס על המצווה הזאת. אומרים חז"ל, בפשטות, דעו לכם שכל התורה כולה מושתתת ומיוסדת על מצוות בין אדם לחברו. כשמדברים על מצווה, דהבת רעך כמוך, חושבים אנשים זה דבר קל. כשרוצים להעיר לבן אדם איזושהי הערה, ואהבת רעך כמוך, מבקשים ממנו להתנהג בצורה הזאת, חושבים שזה דבר קל מאוד, אבל זה לא נכון. תשמעו מה אומר השפת אמת. ואהבת לרעך כמוך, אני השם,
קיום אמיתי ומלא של ואהבת לרעך כמוך, זה בגדר של עבודה קשה מאוד. על כן אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם. אם מישהו ירצה באמת לקיים את המצווה הזאת ואהבת לרעך כמוך מכל הלב, הרי אני מוכן לסייע בידך, אני השם. רק אם יהיה בך רצון אמיתי לקיים את המצווה הזאת ואהבת לרעך כמוך, זה לא דבר פשוט. כי המצווה הזאת, אומר השפת אמת, יכולים לקבל חיזוק גדול לקיום המצווה הזאת רק על ידי סיוע מהשם. רק אם יהיה בנו רצון. השאלה עכשיו נשאלת שאלת השאלות. איך קרה לרבי עקיבא? דווקא הוא, שאמר זהו כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך, דווקא התלמידים שלו נכשלו בדבר הזה. לא נהגו כבוד זה לזה. מוריי ורבותיי, אני רוצה להוציא מהלקסיקון הזה של אנשים של עמי ארצות, שלפעמים אני גם שומע, לצערנו הרב, אני שומע גם כן דרשנים למיניהם, שהם מתבטאים בביטויים קשים מאוד לשמוע, כיוון שאני מבין שהם לא מבינים מה שהם אומרים, ומשווים את תלמידים של רבי עקיבא אלינו? תראו מה קרה להם, תראו מה קרה לנו, אנחנו כאן צריכים להתנהג ככה, כמו שקרה להם ככה. מי אתה שאתה משווה את עצמך? אתה יודע על מי מדבר, מי אלה התלמידים? אתה יודע בדיוק מה העמון שלהם בכלל היה? הייתכם בכלל נושא הדגל, שזה רבי עקיבא, נושא הדגל ואהבת רעך כמוך, דווקא התלמידים שלו ייכשלו? כדי לסבר לכם את האוזן, על מי מדובר בכלל, על מי מדובר? אז אנחנו נבין שמה אנחנו טועים בהבנה בדיוק מה הכוונה, לא נהגו כבוד זה בזה. אומרת הגמרא, מסכת עירובין, אמר רבי יוחנן, תלמיד היה לו לרבי מאיר, וסומכו שמו, שהיה אומר על כל דבר שהדבר תמי, היה אומר 48 טעמים. אם התורה הייתה אומרת דבר טהור, היה אומר 48 טעמים על הדבר טהור. ומדוע דווקא 48? למה לא 47, 46, משהו, למה 48? אומר המהרש"א, ישנה בתורה 50 שערי בינה. התלמיד של רבי מאיר בעל הנס הצליח להגיע לתובנה של 48 שערים בהבנת התורה. ולכן הוא היה יכול לבוא להגיד 48 הטעמים על כל דבר ודבר שהתורה. הוא הגיע לשער 48. זה התלמיד של רבי מאיר. ואם רבי מאיר בעל הנס רוצה להיות הרב שלו, אז הוא צריך להיות כמה? 49. לפחות, שיהיה רב, לא הוא תמיד עבר. ואם רבי מאיר בעל הנס, הוא התלמיד של רבי עקיבא, רבי עקיבא באיזה שער הוא? 50. אם כן, כשאני אומר לכם 49, התלמיד זה רבי מאיר בעל הנס, הוא 49, הגיע לשער 49, כמו מי? מי מזכיר לכם? משה רבנו. אז מוריי רבותיי, על זה, על התלמידים האלה אנחנו מדברים. תגידו לי, אם על תלמידים כאלה שהגיעו ל-49 שערים, שייך לבוא להגיד לא נהגו כבוד זה לזה? להגיד כמו משה רבנו, עוצמתה של התורה שלהם כמו משה רבנו, להגיד לא נהגו כבוד זה בזה? אתה יכול להגיד את זה על פי הפשט? מה יותר גדול לנו? איך שאמר רבי עקיבא לרבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אמר, רבי עקיבא אמר רבי שמעון בר יוחאי, דייך שאני ובוראך מכירים את כוחך. וזה התלמיד של רבי עקיבא. ועל זה אפשר לבוא להגיד לא נהגו כבוד זה לזה. לפי הפשט.
מורי ורבותיי, כגודל התמיהה, כך גודל היא ההבנה. כל שאתה תמיה יותר, אתה מבין כמה אתה לא מבין יותר. וחייב להיות איזשהו הסבר שהמכן מניח את הדעת מה היה פה. זה דבר אחד. אבל יש עוד ארבע פשוט. לחדד את הדבר הזה. נניח, כמו שאנחנו מדברים, נניח. מה היה חס ושלום? לא נהגו כבוד זה לזה. לפי לא יודע איזה הבנה, לא משנה כבר מה. למה רבי עקיבא לא מהמעיר להם? הוא הרב, נושא הדגל. ואהבת לרעך כמוך, למה לא מעיר? שאלה מספר אחת, שאלה מספר שתיים. הלכה בשולחן ערוך, הלכה. כשם שמתענים על הגשמים, כך מתענים על החולאים. בר מינה, רבותיי, אם יש איזושהי צרה בשנת בצורת, קוראים צוף עצרה. עושים עצרת, מזעיקים את כל העולם, כדי שהקדוש הוא יפסיק את הבצורת. אותו דבר גם כן אם יש מחלות. מוריי רבותיי, אם תקחו 24 אלף תלמידים, תחלקו אותם ל-34 יום, 33 יום, בין 700 ל-800 לוויות כל יום. כבר היום הראשון היה צריך לזעוק צערה, לעשות איזה זעקה גדולה ללכת לכותל המערבי. אבל רבי עקיבא לא עשה כך. למה לא נקף אצבע? לא מצאנו שעשה את הדברים האלה. איפה כל גדולי הדור שהיו בה אז? שאלה שלישית. כשהמשה רבנו הלך לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא הראה לו דור, דור ודור שם. וביניהם הראה לו את תקופתו של רבי עקיבא, שהיה דורש תילי תילים של הלכות. איפה נעלמו ההלכות? איפה כל התילי התילים? למה התלמידים לקחו את התורה הזו לקבר? היו משאירים לנו את התורה. איפה זה נעלם? אין בנמצא. למה? שאלה רביעית, זו השאלה הכי קשה. התורה מצלה ומגנה. תורה מצילה ומגינה. למה התורה לא הצילה אותם? למדו תורה. תנאים קדושים. למה התורה לא הצילה אותם? מוריי ורבותיי, כדי להבין את הדברים הללו, אני אגיד לכם חידוש עמוק. חידוש יפה. תשמעו אותו. כתוב פרקי אבות כך. פרק ב', שנת ט"ו, רבי אליעזר בן הורקנוס אומר, יכבוד חברך החביב עליך, שלך. בפשטות, אני אשאל כל מי שיושב פה, ואני אשאל לך מה זה יכבוד חברך החביב עליך כשלך, כמו שאני רוצה שתכבד אותי, כן? תעשו לך כבוד, תעשה גם כבוד לשני, פשוט. מי זה היה אמר את הדבר הזה? רבי אליעזר בן הורקנוס. מי זה רבי אליעזר בן הורקנוס? רבו של רבי מאיר, של רבי עקיבא. יפה. פרק ד', רבי אלעזר בן שמוע אומר, יכבוד חברך, חביב עליך כמורה רבך. כמורה רבך, כמורה שמיים. כלומר, איך אני צריך לכבד את החבר שלי? כמורה שמיים. מי זה רבי אלעזר בן שמוע? התלמיד, אחד מהחמישה התלמידים של רבי עקיבא. התלמיד של רבי עקיבא. אני שואל אתכם, הייתכם שהתלמיד של רבי עקיבא יחלוק על הרב של רבי עקיבא? הרב של רבי עקיבא אמר, יכבוד חברך חביב עליך כשלך. זה ככה צריך להתנהל. והתלמיד של התלמיד, לא, איך לכבד את החבר?
כמורה שמיים! שני עולמות רבותיי. זה כבוד, שני סוגי כבוד שהם שונים בתכנית השינוי. כמורה שמיים, וזה חביב עליך כשלך, זה שני עולמות שונים. הייתכן שיש מחלוקת? ודאי לא. אז מה ההסבר? שמעו אותו. תנו לכם, נקדים. יש שני סוגי כבוד. כשאני מתנהג עם החבר שלי, ככה ניקח את חזי, כן? אני עכשיו, אני וחזי יושבים, יש לנו עסקים, חברים, זה גם. מי לדע על מה? בעסקים מדי יום יום, יכבוד חברך חביב עליך כשלך. איך שאני רוצה, שתעשה לי כבוד, אני אעשה לך כבוד, כבד אותי, כבד אותך, יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך. אבל כששנינו יושבים מול הסטנדר ויושבים לומדים חברותה, ומי לדע על מה? משחק ואחר. אני צריך לכבד את חזי כמו ראש המים, הוא צריך לכבד אותי כמו ראש המים. כשיושבים ולומדים תורה, הוא הרבי שלי ואני הרבי שלו. ולכן חייב לנהוג בו כמו ראש המים. מי הגיע לתובנה הזאת? אגיד לכם. רבי עקיבא, כששמע את דבריו, של רבי אליעזר בן הורקנוס רבו, יכבוד חברך חביב עליך כשלך. לא הבחין בין מי לדשמיא לבין מי לדעלמא. לא הבחין. אמר יכבוד חברך חביב עליך כשלך, בין מי לדעלמא, בין מי לדשמיא. וכך למדו וכך הבין את דבריו הקדושים של רבו רבי אליעזר בן הורקנוס. רק אחרי שמקבלים מכה, ואחרי שקרה כל האסון והטרגדיה הנוראית עם התלמידים של רבי עקיבא, שפתאום ביום הראשון אנחנו כבר רואים שמתו כל כך מאות אלפים. בא רבי אלעזר בן שבוע ואמר, כבוד הרב, אולי יש תובנה אחרת בהבנת שרבנו מורנו ורבנו רבי אלעזר בן הורקנוס. אולי יש להבדיל בין מי לדעלמא לבין מי לדשמיא? ואז יכבוד חברך חביב עליך כשלך, זה במי לדעלמא. ומה שבאמת כשיושבים ולומדים בבית המדרש, צריך להיות מי לדשמיא, צריך להיות היעל כמורה רבך, כמור השמיים. כאן כבוד הרב היינו חסרים, כבוד 24 אלף, היו חסרים בקדע הזה. מה אומר כבוד הרב על התובנה הזאת? מקובל עליי. מקובל עליי התובנה הזאת. חייב להיות הבדל בין מי לדעלמא לבין מי לדשמיא. מה הראיה שרבי עקיבא אכן קיבל את התובנה הזאת? תשמעו אותו. שמעון העמסוניים, הגמרא מספרת, היה דורש כל עתים שבתורה. כל עתים שבתורה היה דורש. דעו לכם, בכל התורה כולה ישנם 3,055 עתים בתורה. את השם, את, 3,055. שמעון עמסוני לקח לו פרויקט. כל מקום בתורה שכתוב את, זה כנראה ריבוי מרבע עוד כל מיני דברים אחרים. ואז הוא אמר כך, דרש 3,054 עתים בכל התורה כולה. שנים על גבי שנים יושב למד תלמידים וכותב ספרים, חיבר חיבורים, שנים על גבי שנים. לא פשוט ללכת לדרוש 3,054 עתים בתורה. עד שהגיע לית השם אלוקיך תירא. אני יכול לרבות אחרי הקדוש ברוך הוא עוד משהו? לא, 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 זה לא יכול להיות בעולם. אני חוזר בי. אם אתה חוזר בך מהאחרון, אתה צריך לחזור בך מכל מה שעשית.
אבל אני חוזר בי מכל מה שעשיתי. אמרו לו תלמידים, רבנו, ומה יהיה על כל השנים שככה למדנו? אמר להם המילים האלה, כשם שאני קיבלתי שכר על הדרישה, כך אני אקבל שכר על הפרישה. עד שבא רבי עקיבא. מאיפה בא? מאיפה בא? עד שבא רבי עקיבא. חזר. איכן בא? כתוב בסרט חגיגת הנורבנה. ארבעה נכנסו לפרדס. בן הם בן עזאי, בן זומא, אלישע בן אבויה, רבי עקיבא. לפני שהם הולכים לעשות עוד מעשה, שנכנסו לפרדס מעשה מרכבה, רבי עקיבא נותן להם הוראות. כשאתם מגיעים שם לשמיים, תראו לכם שם ההנהגה היא צריכה להיות כזאת, לא ההנהגה כשאתם מתנהגים. אני מתכוון, אני אומר ככה, אבל אני מתכוון אחרת. אלא שם הדובר שקרים לו עם כל נגד עיניים. מה שאתה אומר צריך להיות אמת לפיך ובלבדך לעשותו בדיוק. אי אפשר שאתה תגיד משהו ואתה מתכוון משהו אחר. אין דבר כזה. בן עזאי כשהגיע לשם הציץ לצד השכינה ומת. עליו הכתוב אומר, יקר מעיני השם ומפתה לחסידה. אוי כמה כואב לקדוש ברוך הוא, בפרט על צעירים תלמידי חכמים. אבל מה נעשה? כתוב כי לא יראה אני האדם וחי. מה נעשה? בן זומא הציץ ונפגע ונשתתה, יהיה שותה. עליו נאמר הפסוק, דבש מצאת? איכול דייקה. פן תסבענו? והגיעתו. במינון נכון. אכלת יותר מדי? השתתה. אומרת גמרא אלישע בן אבויה האחר, קיצץ בנטיעות, כוונה כבר בעיקר. אבל רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. ממשיכה הגמרא, בהמשך. מתחילה להסביר מה קרה רבי עקיבא לבין אלישע בן אבויה, זה יצא כופר וזה יצא בשלום. למה? מסבירה הגמרא. כשנכנס אלישע בן אבויה וראה את המלאך בתיאטרון שניתנה לו רשות, בתיאטרון זה המלאך שיושב ורושם זכויותיהם של ישראל, וניתנה לו רשות בשעה שיושב לרשום זכויותיהם של ישראל לשבת. כשהוא הגיע פנימה הוא רואה את המלאך יושב. הוא אומר, מה זה? מה זה יושב? הוא אומר, ככה אני יודע, אצל מלאכים לא יעפו, ולא ייגעו, לא תחרו, ולא עורף, רגליהם רגל ישרה, שרפים עומדים במעלו, רק הקדוש ברוך הוא יושב. אבל שמא חס ושלום ישנה רשות אחרת? ישנה עוד רשות? ההרהור הזה גרם לו לתפור בעיקר. ההרהור הזה גרם לו לצבע עיקר. אומרת הגמרא, מיד אבקוהו לממתתרון, הוציאו את המלאך, ומחיו שיטין פולסה, והילקו אותו ב-60 פולסים של אש. למה? הסביר לי המפרשים. איך זה? אתה מלאך, נכון מלאך. ראית תלמיד חכם, למה לא קמת מפניו? ונתת לו לטעות בך. תלמיד חכם נכנס ולא קמת מפניו? ממי דורשים את הדרישה הזו? מהמלאך שניתנה לו רשות לשבת על כיסא ולרשום זכויותיהם של ישראל, ומכאן התביעה עליו הגדולה, למה לא קמת על בני כבודו של תורה? זה הייתה תביעה עליו. והילקו ב-60 פולסים של אש. אני מקצר, עד שבא רבי עקיבא, וכל זה לנגב של אדם, עיניו של רבי עקיבא, שרואה איך מתנהגים בשמיים עם תלמיד חכם. עד שבא רבי עקיבא משם, התובנה הזאת, ודרש את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים.
אם ככה מתנהגים עם תלמידי חכמים, מן הראוי לדרוש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים, וכך החזיר את כל העדים שדרש שמעון המסוני. למדך רבותיי, כמה עצום כבוד התורה, כמה זה עצום הדבר הזה שתלמיד חכם. עוד נקודה. גמרא מספרת, סיפור ידוע. אני רוצה להגיד לכם את המהרש"א שם. גמרא מספרת, רבי פעם עשה שיעור. והרגיש שיש ריח של שום. אמר מי שאכל שום שיצא. עמד רבי חייא ויצא. עמדו אחריו כולם ויצאו, אין שיעור, התבטל השיעור, אין שיעור. לא שיעור תורה של אלי צוברי, זה שיעור רבי, נאבדי ונתמל את האור. זה שיעור שרבי התבטל, תלמידי חכמים קטנים, התבטל. למוחרת, פגש אותו רבי שמעון, רבי חייא, את רבי שמעון, רבי שמעון בנו של רבי, את רבי חייא. למה עשית כך? ביטול תורה כזה גדול. אמר, לא תהיה כזאת, חס ושלום. תחשוד בי שעשיתי כך. אז למה יצאת? אמר, כדי לא לבייש את האדם שיעשה את זה, את הדבר הזה. שואל המהרש"א, שימו לב את השאלה למהרש"א. ומה עם ביטול תורה? מה התירוץ? בפשטות. העדיפות שלא לבייש אדם זה לא ביטול תורה. זה לא ביטול תורה! אין שיקול, אין מקום בכלל. להתבטל שיעור שלם של רבי, כל התוראים הקדושים, לעומת לבייש אדם אחד שאכל שום, לא שווה, אין שיקול. לפי זה מוריי ורבותיי, עכשיו נחזור מה שאמרה אותו, מה שכתוב. יכבוד חברך חביב עליך כשלב. אז רבי עקיבא קיבל את התובנה הזאת שיש הבדל בין מי לדשמיא ובין מי לדעלמא. כשאני מדבר, כשאני מענייני היום יום שלי, לא נהגו כבוד זה לזה. הכוונה היא לא נהגו כבוד זה לזה כשהיו יושבים לומדים תורה, לא נהגו במידה שאכן היו צריכים לנהוג. ומי לדשמע כמו רבך? זה תביעה גדולה כבר יותר שאין לנו אפילו בזה הבנה. שלא נהגו כבוד, זה בזה כאילו לא כיבדו אחד את השני. כיבדו, ודאי כיבדו, ועוד כהנה כיבדו. אין דבר כזה בעולם שלא כיבדו. בפשטות יכבוד חברך חביב עליך כשלח, כיבדו אחד את השני. רק הייתה צריכה להתאפס בהם מידה יותר חשובה, דיבה יותר בדוקה, יותר גדולה. בזה שהיה צריכים, כשהיו יושבים לומדים תורה, התמיעה שלהם היה צריך להיות כמו רבך. זה התמיעה הייתה עליהם. בזה 800 כל יום היו הולכים? ובשביל זה כן, בשביל זה תורה חסרה. היא לא תורה. היא לא יכולה לעבור בירושה! ותורה כזאת היא לא תציל בשום פנים ואופן, היא לא תציל אותה! כי זו תורה חסרה! תורה כזאת היא לא תעבור בתמסורת! היא לא תעבור, היא תקבר איתם ביחד! רק תורה שלמה עוברת במסורת ותעבור מדור לדור ומתלמיד לתלמיד עד ימינו אנחנו, ואם זו תורה חסרה היא תעצר! היא תיקבר יחד איתה. אם שאלנו למה התורה לא הצילה, היא לא תציל. אין בה את הכוח להציל. ולמה היא יבוא עם נעלמה, היא תיעלם, כי היא לא תעבור בתמסורת. כי היא תעבור מפה שהוא חסר, תורה חסרה לא מתקבלת. ראים רבותיי, תורה חסרה לא מתקבלת. וברשותך, שאתה אמרת את הדבר הזה, תקשיבו טוב, אני אחדד את זה עוד יותר. שאל אריק,
וזו שאלה שאני יודע שכל אחד שואל, יש כאלה מביישים לשאול, יש כאלה דברים שלא לשאול. או, בגלל זה? מה, עד כדי כך כל הרעש? גמרא, הוא מספר על גמרא. גמרא מספרת. היי, כשהיו יוצאים רבי ישמעאל ורבי שמעון, הם שניהם עשרה הרוגי מלכות. כן? הם שניהם עשרה הרוגי מלכות. בשעה שהיו רבי ישמעאל ורבי שמעון יוצאים להורג, שניהם כבולים בשרשראות של ברזל, ברגליים ובידיים. והיו יוצאים, מוצאים אותם לקולר, ללכת לתלות אותם בכיכר העיר. כל העם אחריהם, בוכים ונועים על שני גדולי עולם, איך שהם יוצאים ככה מוצאים להורג. בא רבי שמעון ושואל את ישמעאל, רבי ישמעאל, ישמעאל אחי, תגיד לי, למה? ליבי יוצא שאיני יודע על מה אני נהרג, על מה, על מה ולמה עושים לי? על מה? ואני נצאה, הולך למות כמו אחד הנקלים, כמו אחד הפושעים. אמר לו, רבי ישמעאל, שמעון אחי, תגיד לי, כלום בא מימיך, בא אדם אצלך לדין? שואל אותך שאלה ועקבתו? ואמרת לו, המתן לי עד שאני אגמור לשתות את הקוסטי, או המתן לי עד שאני אגמור לסרוך את הנער, או המתן לי עד שאני אלבש לגמור את החלום. זה כמעט כל יום יש לי את הדברים האלה. מה, על דברים כאלה אפשר להתאפס? אמרו לו, ודאי. כתוב בתורה, אם ענה, תענה אותו. ענה, מה היא כתבה כמה? עד שיצא דם? עד שאתה לא רואה את החבר שלך מתבוסס בדם, אתה לא תרגע? עד שאתה לא רואה את הפנים שלו אדומות כמו עגבניה, אתה לא תרגע? עד שלא תשפוך את דמו בפני כולם, לא תרגע? מה נפקא מינה? התורה לא כתבה קריטריון כמה, אם ענה כל דהו. מה זה משנה אם ענית אותו 10 שניות או עשית אותו 10 שעות? בתורה זה אותו דבר, זה אותו גיהנום. עברת על ענה, תענה אותו. מה נפקא מינה? אמר לו, מה זה ככה? אמר לו, ישמעאל אחי, ניחמתני, ניחמתני. אם ככה פני הדברים, מוטב שיתלו אותי בכיכר העיר. ללמדך שתובנה שבין אדם לחברו, חבר זה לא חתול. קל וחומר תמיד חכם. אתה שואל, אתה אומר, מה, בשביל זה כך וכך? לא, בשביל זה כך וכך, זה? גמרא, גמרא מספר לכם. ספרתי לכם את זה פעם מזמן, אבל זה לא אוהב לספר את זה. גמרא מספר את הרבי ישמעאל ורבי יוסי. רב עמי בא ללמוד תלמוד תורה בבית מדרשו של רבי. נכנס ללמוד. והראה שני האנשים יושבים מתעסקים בהלכה, מתנצחים זה בזה בהלכה. שואל אותם, במה עסקיתו, במה אתם עוסקים? אמרו, לא בדין זה וזה, לא ניכנס לזה, אבל... הלך, אמר להם, אבא שלי אומר, ככה, כן, כן, ונתן להם פסק הלכות וכל כך. עד האחי והאחי, רבי נכנס לבית המדרש. כשהרבי נכנס, רבי נכנס לבית המדרש, כולם תופסים את מקומותיהם וכולם מתיישבים. כולם יושבים. אומר את הגמרא, שני התלמידי החכמים דהבו כלילה, היו כלי רגליים, יכלו להר לשבת ופוס את המקומות שלהם. אבא רבי ישמעאל ורבי יוסי שהיה כבד בשר, היה עד שהוא הולך ככה קצת קשה ללכת, עלה הגיע למקום שלו. נוסרה סיטואציה כזו. רבי יושב, התלמידים ישב, יושבים כולם, ויש אחד מטייל. אחד מטייל. שימו לב לביטוי שאבדן, המשמש של הרבי, רבי, אומר לו, לא הכיר את רבי ישמעאל ברבי יוסי, לא הכיר. אמר בביטים האלה, מי הוא זה שפוסע ראשי עם קדוש? שימו לב לביטוי,
כלומר, כל גולגולת של יהודי, כל גולגולת של יהודי, ראש עם קדוש, כשאתה עובר מעליו, הוא יושב ואתה, הוא ישוב ואתה עומד, זה כמו התנצחו דם. או רשבים על הרצפה, כן, ואתה יושב ככה ואתה עומד, הולך מהלך עליהם, זה מראה מן שחץ וגאווה. מי הוא זה שפוסע על ראשי עם קדוש? אז מה יגיד לו, אני שמן? יגיד לו, אני אומר, אמר, אני, ישמעאל ברבי יוסי, לא הכיר אותו. אמרו, מה אתה עושה פה? אבל באתי ללמוד תורה אצל רבי. אתה תורה אצל רבי? אדם כמוך, שלא יודע לתת כבוד, שפוסע ראשי עם קדוש, אינו ראוי, שבו ילמד תורה אצל רבי. אתה לא חייב לי, אתה לא צריך להיות פה, בשיעור שלנו. זה אמר השמש? מה, כן? אומר לו, לרבי ישמעאל ברבי יוסי, אתה לא ראוי. מה עכשיו ילך להתווכח אותו, אני אשמן, הרגליים שלי כואבות? בלע, הקפיד. רבי התחיל את השיעור. כשלומדים פתאום באלמנה, שואלת את רבי שאלה. רבי לא ידע לענות תשובה מיידית. שלח את אבדן, אמר לו, תשמע, אבדן, צא אליה בבקשה, תברר את עוד כמה פרטים לפני שאני אפסוק את ההלכה. לך אליה. אבדן יצא. רבי ישמעאל אמר, כבוד הרב, אני יכול לדבר? אבל לא, כן. אבא שלי אמר כך וכך בעניין הזה, זה וזה, נתן לו פסק הלכה. או, אם אבא שלך אמר ככה, בעל שמועה גדולה, מקבל עליי, אני מקבל את הפסק שלו, והכל בסדר. כבר הורה זקן, גמרנו. כאן אמר את הדבר הזה. רק היצים הרבה מהפה שלו, פתאום אבדן רוצה לחזור. הוא לא שמע את התשובה, אבדן רוצה לחזור. עמד רבי ישמעאל ואמר לאבדן, מי שראוי לפסוע עליו על ראשי עם קדוש שבו מי יפסע. ומי שלא ראוי לפסוע על ראשי עם קדוש, אני בו יפסע. נצייר שם בבחץ. אני שאתם זקוקים לי, לפסק הלכה, ראוי שאני יפסע על ראשי עם קדוש. אבל אתה לא תשאר בחץ. לא רצה לעשות לו חשבון. להיכנס. עמד רבי ואמר, קום בתוכניך, תעמד במקום שלך, הוא צודק, עצמו לך לעבור, נפסוע ראשי עם קדוש. קפד אשר רבי ישמעאל ברבי יוסי באותו רגע על אבדן, באותו רגע מצטרע אבדן, באותו רגע, שעמד, מצטרע נהיה מצורע, באותו רגע שני הבנים שלו היו שתים בספינה בים, טבעו, הגופות שלהם נעלמו עד שהיו צריכים להתיר את נשותיהם מעגינותם. אנשים קטנים, אם היו רואים את הסיטואציה הזאת, שכל מה שקרה לאבדן בגלל זה, מה, בגלל זה? מה, עד כדי כך? מה, אין פה כל מיני מילים, אתה יודע, כאלה מילים זולות שאין בהם ממש. אבל רב נחמן, שהיה בסיטואציה הזאת וראה את כל מה שקרה, אמר לאבדן, אבדן, בריך רחמנה, תודה לקדוש ברוך הוא, קסמי לאבדן בהי עלמה, ולא קסמי לעלמה דעתי. תברך, יצאת בזון. סך הכל נהיית מצורע, סך הכל שני ילדים הלכו לך, סך הכל. סך הכל. קסמי לאבדן בהי עלמה, ולא קסמי לאבדן בהי עלמה דעתי. וואלה, יצאת בזור. מה? רב נחמן לא מבין מה ראה. רב נחמן מבין את המשמעות, מה זה לפגוע בתלמיד חכם. את השם אלוקיך אדירה לרבות תלמיד חכם, פגעת באין סוף. פגעת באין סוף. זה התובנה האמיתית. כששני לומדים שניים, תלמוד תורה, כמורה רבך, זה התביעה הייתה עליהם. תשאלו את השאלת השאלות. אם כן, הם חיו כל הזמן ככה. אף אחד לא העיר להם. הם נהגו אחד עם כבוד השני. הכל בסדר גמור במשך כל החיים שלהם.
מה קרה דווקא בתקופה הזאת? מה יש בתקופה הזאת שאין בתקופה אחרת? ורעריזה, יש שבעה שבועות האלה, קראו לכם מידת הדין מתוחה. יש בעם ישראל, יש שעות קשות. יש זמנים קשים, יש זמנים טובים ויש שעות טובות. לדוגמה, בין ראש השנה ליום הכיפורים, זמן הכי טוב שיכול. זמן שאנחנו יכולים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, קוראים אליו, הוא יענה לנו מיידי. עת רצון, עת שערי רצון להתפתח, זה הזמן. יש זמן כשאנחנו פותחים את ההיכל. שעה שרוצים ספר תורה לקרוא בתורה, ריח שמי דמרי על מה? אנחנו מתפלים, זה עת רצון שהתפילות של בני האדם יתקבלו. יש לא עלינו ולא עליכם יש זמנים קשים, כגון 17 בתמוז ועלה, שלושת השבועות, זמנים קשים, את הדין מתוחה. אומר האריזל, גם הימים האלה, בין פסח לבין שבועות, מידת הדין מתוחה. אם מידת הדין מתוחה, זה לא משנה, זה לא זה שייך דנים את האדם לפי סוג העבירה. יכול להיות צדיק גדול כמו התלמידים של רבי עקיבא, ונתפסים על כחות השערה, לא בגלל העבירה, בגלל הזמן. הזמן הוא גרם להם שיתפסו. הזמן הוא הגורם למיתתם. הזמן הוא שהביא אותם לידי מצב שישלמו את המחיר. זה הזמן. אם הזמן הוא קשה, לכן יתפסו. כי הם חיו שנים רבות כך. ולא גם היה מי שיעיר להם ולא הבחינו בבעיה. אבל כשיש מידת הדין מתוחה, נתפסים אבל לוקחות השערה. כך נתפסו תלמידים של רבי עקיבא. לעניות דעתי אמרתי כך. דעו לכם, שאם גם אדם מקפיד, בזמן שאדם מקפיד על חברו, ולא משאים, הוא צודק כמובן. הוא מעורר עליו את מידת הדין. הוא מהפך עליו את הזמן, אפילו אם יהיו ימים טובים. אבל הוא יכול להפך על החבר שלו את התקופה הזאת שהוא מקפיד עליו, כמו בין המצרים בתקופת ימי הספירה. והחבר יכול להתאפס על דבר כך. לדוגמה, אני יש לי בעיה עם חסד. והקפדתי עליו. בצדק, אם זה לא בצדק לא יקרה כלום, אל תפחד. אבל אם זה בצדק, באותו רגע שאני מקפיד עליו, הזמן שהוא חי תחת הקפדה שלי, הוא כמו בין המצרים, שהוא בסכנת חיים. דוגמה לכך, רבי רחומי, תראה מה שקרה. רבי רחומי היה הולך כל שנה ללמוד תורה, חוזר ליל יום כיפור, אשתו מחכה לו, מכירים את הסיפור, אשתו מחכה לו, השתעתי, עכשיו יבוא, לא בא, נפלה דמעה, גמרה עליה. שואר בחיים שמול הביץ, תגידי, מה? היא עשתה לעצמה נזק יותר גדול. מה היה יכול יותר טוב? היית סובלת עוד יום אחד, היה מגיע, נשאר לה, היא לא הייתה נמת אלמנה? מה? בזה שהיא הלכה ובכתה, הביאה הקפידה עליו, השאירה את עצמה אלמנה כל החיים שלה. אין לה בעל, תשאר בלי בעל כל החיים. זה היה עדיף לה. אומר בחיים שמולביץ, זה לא קשור אחד לשני. זה לא קשור. זה לא תלוי, הקפדה היא גרמה זמן, היא גרמה עיתוי. אדם שנכנס לתוך העיתוי, אדם שייצר אש, מי שמכניס את היד שלו על אש, לא קשור על השני, זה לא תלוי בך, תלוי בו. אתה יוצר מצב, אתה יוצר זמן. כמה אנחנו
צריכים להיזהר בדברים הללו. רבותיי, זה דברים קשים מה שאמרתי היום, זה לא דברים פשוטים. אני אומר, פרק מומש. אבל אני אומר את זה יותר לי, באמת כדי שתחזק בדבר הזה, כדי שיכנס לנו תובנה כזאת, להראות ולראות בימים האלה, לעשות לתקן ככה כמה שאפשר, להשתדל, להתפלל על כך. איך אמר השפת אמת? ואהבת לרעך כמוך אני השם. בשביל לזכות במצווה הזאת, לקיים אותה על בוריה, חייבים להתפלל השם. בלי שמיע מהשמיים, קשה מאוד לקיים את התפילה הזאת. שיהיה לכם שבת שלום. שזלן, אח שלי, מה שלומך? אני רוצה לחלק את זה במתקים. חידוש תימני. ריבונו של עולם, אתה צודק. אני אגיד את זה לאט, קצת מהר. אני לא משאיר כאן שבועה, רבותיי, יש בידי מתוסות של הדומה. אם אתה מצוות את כל העולם, זה לא משנה מה שתגיד. התשובה בכלל היא פשוטה, אבל עמוקה. שמול עד אמת. משהו מדהים.